אנחנו אוחזים בתניה, פרק ל"ח, עמוד 98. בפרקים הקודמים למדנו באריכות שהעיקר בעבודת השם זה העניין של מעשה המצוות. כפי שנאמר בפסוק, קרוב אליך הדבר מאוד, בפיחו ובלבובחו לעשוי סוי. זאת אומרת שהעיקר זה המעשה. התכלית והכוונה של בריאת עולם הזה, בירידת הנשמה למטה, זה לתקן את הנפש החיונית, את הגוף, את הגשמיות שבעולם. תכלית הכוונה, נישאה והקדוש ברוך הוא ליש לדירו בתחתונים. איך נעשה דירה בתחתונים? שהפה הגשמי שלי, המוח הגשמי, והיד הגשמי, והחפצים הגשמיים, נהפכים להיות אמצעי לרצון השם. זה מצד אחד. מצד שני, אם אתה שואל יהודי מה בעל שם טוב חידש, מה חסידס רוצה? היא רוצה לגרום שיהודי יעבוד את השם עם הלב, עם הנשמה, חיות, בשמחה, בהתלהבות, בדייקות. מצד שני, בתורת החסידות, כמו שלמדנו בפרקים האחרונים, למדי, למדבוב, למדזיים, בעריכות, על החשיבות של העניין המעשה. פרק למתחת בעצם מחבר בתכלית הכוונה, שזה המייסה, עם הפנימיות של העניין, שהפנימיות של העניין דורש מהאדם את הלב וכוונת הלב. אבל לפני זה אנחנו צריכים קודם להדגיש מה למדנו, מדוע כל כך חשוב העניין של המייסה מצד אחד, ולעידך, מי זה האדם? האדם זה לא מעשה. האדם הרי זה מוח, זה לב. צריך שהמוח ושהלב של האדם יהיו שותפים בעניין. ולפעמים דווקא הדבר שהגיע מהלב ברגש, ופה ילמד ברגש, זה גרם לשנות דברים יותר מהרבה מעשים. כולם זוכרים את הסיפור הידוע מהבעל שם טוב ביום כיפר, שהבעל שם טוב ראה שיש איזה עניין בלתי רצוי, הוא התאמץ בתפילה, ועדיין זה לא עזר, הבעל שם טוב היה בבחיות, שהחסידים ראו שהבעל שם טוב בבחיות, הם הבינו שהמצב לא פשוט. הם התאמצו יותר בתפילה, הגיע כבר זמן של נעילה, ועדיין הכל היה ככה מוסתר. היה איזה ילד כפרי שבא לבית הכנסת ליום הכיפורים, והוא בפועל לא ידע להחזיק את המחזור באופן הנכון, לא ידע להתפלל כראוי, אבל הוא ראה שהאווירה בבית הכנסת אווירה מאוד מאוד לא פשוטה. הוא רואה שהבעל שם טוב בבחיות, הוא רואה שהחסידים בבחיות. הוא הבין שמשהו מתרחש. לא ידע מה לעשות. מכיוון שהוא עבד בכפרים, אז הוא עבד באיזה מקום איפה שהיה לולים. בעלי חיים, ככה היה הסדר פעם. אז מה שהוא ראה, הוא ראה שהתרנגולים אומרים קוקוריקו. וזה השירה שלהם והתפילה שלהם והכל דרך. אז הוא נעמד בבית הכנסת והוא צעק מכל הלב, הוא צעק קוקוריקו כמה פעמים. נו, אנשים רואים אדם צועק קוקוריקו, הוא בעצמו קוקוריקו כנראה, מבינים שמשהו השתבש, משהו, מה זה אדם צועק קוקוריקו באמצע התפילה, משהו לא בסדר. נו, התפילה הסתיימה והבעל שם טוב נכנס לשמחה והכל השתנה. הבעל שם טוב אמר לתלמידים שכל התפילות וכל הכוונות וכל החזנים והשליחי ציבור שהתפללו לא הצליחו לפעול למעלה מה שהיה צריך לפעול. הילד הזה שצעק קוקוריקו ממעמקי הלב, אז הוא הלב שלו פעל את כל העניין. שומעים את הסיפור הזה, אז היו צריכים לכאורה לשים הודעות ברחובות, כמו שיש מעמד של תיקוך צויס,
במעמד של כל מיני תיקונים, של כל מיני צדיקים למיניהם שעושים כל מיני, צריך לעשות מעמד קוקוריקו, שכולם יעמדו ביחד, יצעקו עם קוקוריקו, אבל שם טוב לא הצליח, והחסידים והתלמידים גם לא הצליחו, אז צריכים ביחד לצעוק איזה כצעקה קוקוריקו. זה את הקוקוריקו האישי שלך. או, אז כל אחד מבין שקוקוריקו לא יכול לעזור. צריך שהלב של האדם יצעק. אז אם האדם צועק מהלב, אז יכול להיות שהרבה אומרים מלל, אבל הלב פועל את העיר. אז פה צריכים לעשות איזה סדר בעניין. מה הקדוש ברוך הוא באמת רוצה? הוא רוצה את המייסה? המייסה הוא עיקר. לא המדרש עיקר, אלא המייסה. המייסה עיקר. או שהקדוש ברוך הוא רוצה פה את הלב של האדם. הפרקים האחרונים מאוד דיברנו על העניין של המייסה, שזה העיקר. וגם עכשיו תחילת הפרק הרבי ידבר על מייסה, וגם אחרי סיום פרק למתחס, שמפליט במאוי ותינן הכוונה, ועושה סדר בכל העניין, עדיין המסקנה נשארה שהמייסה הוא עיקר. לא משתנה המסקנה, עולם הזה המייסה הוא עיקר, והדבר שנחשב והכרחי, זה עניין של מייסה. אז קודם הרבי יסביר את עניין המייסה, ואחר כך עבר את עניין הכוונה. בואו נראה איזה בלשון של הרבי כאן בתניא. חלת פרק למתחס. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם, שהכל לי ולאור. הנה, עם כל הנעל, יובן היטב, פסק ההלכה ארוחה בתלמוד ופויסקים, דהירו לאו כדיבור דום. אם קרא קריאת שמע במחשבתוי ובליבוי לבד, בכל כוח כוונוס, לא יצא ידי חובתו, וצריך לחזור ולקרות. בגמרא יש מחלוקת עם הירור כדיבור או לא. ההלכה היא שהירור לא כדיבור. בכל מצווה שבדיבור יוצאים ידי חובה מתי שמבטאים בשפתיים. אם אדם במחשוב וקרא קרישמה, ובעצם כל העניין של קריאת שמע זה מחשבה. מה זה להאריך באיכות? להאריך באיכות זה לא איכות, להאריך באיכות זה יאריך במחשבתו. אז אם אדם יעצום עיניים, יאריך בכוונה של קריאת שמע של השם איכות, אבל לא יאמר בפה, גם אם זה יהיה בכל כוח כוונוסו. זאת אומרת, אתה תראה שהאדם הזה מרוכז לחלוטין. אתה תראה שהוא נוטף זהה. מהתרכזות. התייגע. התייגע באחדוס השם, הוא לא יוצא ידי חובתו. הוא צריך לחזור ולקרוא את קריאת שמע, למרות שהוא קודם עסק בזה במחשבה, הוא צריך לקרוא את זה בפה. אפילו יענישו אותו על זה שהוא לא קרא שמה. יענישו, אני לא יודע, עונשים, מי נותן עונשים? הוא אמר, נגמר עונשים, עכשיו רק שכר, זה לא אמרו. אתה ראית, הרבה עונשים. אפילו שהוא כל כך התייגע, ועכשיו שהוא לא התפלל. הוא ביטל מצווה. כן. הוא ביטל מצווה. עונשים לא צריך לדבר. העונש זה שלא קוראים קרישן, זה העונש. חסר העונש. זה העונש. שהוא לא קרא קרישן, זה העונש. למרות לכאורה שהתוכן של קרישמה זה קבול אצל מלכות שמיים, אז כל העניין של קבול אצל קבלת מלכות שמיים זה מה שקשור עם הלב. אני מקבל על עצמי בליבי קבלת מלכות שמיים. אז היה מקום לומר שאם אדם בכל הלב מתאמץ על העניין שהוא מקבל על עצמו עם מלכות שמיים, נו, אז הוא לא אמר בדיבור, אבל הוא שלי. אני יודע, הוא שלי, הוא שלי, הוא לא אמר לי, הוא כן אמר לי, אבל אני רואה שהוא שלי. הלכה אומרת שלא. זה בנוגע לקריאת שמע, שחייבים להוציא את המילים בשפתיים. כי כתוב בתורה, ודיברתו בו. צריך לדבר. גם שאר מצוות, שלא כתוב בתורה בפירוש ודיברתו בו, ההלכה נפסקה שצריך לומר, לדוגמה, לכן בירקס המוזן דוירייסה, ההלכה נפסקה שצריך להגיד את זה בפה. ובשאר ברוכס דרבונון, שכל הברכות הן מדרבנן, רוב רובם של הברכות הן מדרבנן, ברכת התורה יש בזה שקלא וטריא, אבל ברכות בכלל זה מדרבנן, למרות שזה מדרבנן הברכות, בכל אופן גם בזה ההלכה נפסקה, שהירו לאו כדיבור דמי, ואדם צריך לומר את זה בפה.
למרות שהעניין של הברכה מה שאדם בלב מלא הודיה להשם ושבח. אז כל העניין זה רחשי הלב. זה הכל תלוי בכוונת הלב. היה אפשר לומר, אולי יספיק כוונת הלב, אולי בדיעבד יספיק הלב, הלכה פוסקת לא הדיבור לעיכוב. אותו דבר בתפילה. תפילה זה חידוש הכי גדול. כי כל העניין של תפילה זה כוון הסלב. איזו עבודה שבלב זו תפילה. לא עובדה בכל לבבכם זה תפילה. בתפילה, כשאדם מתרכז בתפילה, אתה אומר שאם אדם לא חושב בתפילה, כל המושג של תפילה שיהיה לאדם הלב שלו, שלומדים חסידות, כל העניין של תפילה, זה התקשרות, זה התחברות, זה דביקות, זה כל עניין התפילה, זה לא מילים. התפילה זה, זה השתפכות הנפש. עד כדי כך שיש מקומות שכתוב, שמה שמדברים בתפילה זה רק תוצאה מרגש הלב. זאת אומרת, הלב מרגיש, הלב מתעורר, והלב מתפרץ ואומר בפה. זה בעצם מהות עניין התפילה. ובכל אופן ההלכה נפסקה שגם בתפילה לא מספיק שאדם יתרגש בליבו ויתעורר בליבו, הוא צריך להוציא את המילים בדיבור בשפתיים. ואם לאו, הוא לא יוצא ידי חובת תפילה אפילו בדיעבד. הכוונה לומר, בנוגע לתפילת 18, אדם צריך להוציא את המילים בפה. גם בנוגע ללימוד תורה כתוב ודיברתו בו, אז יש את המצווה של עיון תורה. עיון תורה זה יכול להיות גם במחשבה. כשאדם בכלל אומר דברי תורה, הוא צריך להגיד את זה בפה. התפילה זה דבר והיפוכו. צד אחד אם אין לאדם את הכוונה דל לפני מי אתה עומד, חסר במהות התפילה. צד שני אתה אומר לו, בתפילה שהוא עומד הוא צריך להגיד בפה. אז בטח שהקדוש ברוך הוא רוצה שגם בתפילה וגם בקריאת שמע שיכוונו. ולא יהיה באופן שלא יודע מה יקרה אומר. אבל מה ההלכה אומרת? שאם כיוונת שזה לכאורה עיקר הדבורים, לא יצאת ידי חובה. ואם דיברת ולא כיוונת, יצאת ידי חובה. חוץ מפוסוק של קרישמה. זה לא מובן פה. אתה אומר שהמהות של העניין זה הכוון הסלב. המהות של העניין זה איברגל. האדם מתמסר לקדוש ברוך הוא. קבל על עצמו מלאך השמיים. זה בעיקר מה שהוא מרגיש בתוכו ליבו פנימה. אז אם הוא עשה איזה כדי בוי, והרחמון אלי בבוי והקדוש ברוך הוא, השם עיר אל הלבו, השם רואה שהוא באמת בלב רוצה, לי, רוצה ומחליט בלבבו להתמסר, הוא לא יצא ידי חובה. זאת אומרת, המצווה יש בה שני חלקים, היה אפשר לומר, לעשות כזה פשרה, צריך את שניהם, זה בלא זה לא יוצאים ידי חובה. בסדר. זאת אומרת, תשמע, המצווה יש בה שני חלקים. דיבור, הקים הספוסו, ולב. זה בלא זה לא עוזר, וזה בלא זה לא עוזר. אבל ההלכה היא בדיוק הפוך. הדיבור. כוונה בלי דיבור לא יצא ידי חובה. ודיבור בלי כוונה הוא כן יצא ידי חובה. היה לכאורה צריך להיות בדיוק הפוך. היה צריך להיות שמילא צריך את שניהם, או בדיעבד, אם כיוונת ולא אמרת בפה, יצאת ידי חובה. איך? יש כן דבר חמד, שלא יכול לקרוא, שיערך. שלא יכול. שלא יכול. שלא יכול. שלא יכול. אדם לגנב זה לא יצא. אדם לא יכול. יש הרי מחלוקת עם הירו כדיבור, יש דעה שהירו כדיבור דומי. אז משתמשים בזה לבן אדם שהשם ישמור לא יכול לדבר, אז שיערך בוודאי. כי הכוון הרי פועל לדברים נפלאים. המדברים האלה כתחיל מצד הדין באדם בריא. לכאורה היו צריכים להעמיד איזה 50-50 או 100-100. זה ולא זה אי אפשר וזה ולא זה אי אפשר. ובדיעבד אפשר לצאת גם בזה לבד וגם בזה לבד. אם היה ככה הדין היה מסתדר. אם אני מבין, נתחיל לצריך את שניהם. בדיעבד אם היה זה ולא זה, אז יוצא ידי חובה. אבל הלכה אומרת צריך את שניהם, אבל בדיעבד הוא שרק אם דיברת ולא כיוונת יצאת ידי חובה. אבל אם כיוונת ולא דיברת, לא יצאת ידי חובה. אז פה אתה מבין שיש איזה עניין דווקא בדיבור, דווקא בעניין של מה יעשה בפועל. למרות שהכוונה זה הפנימי. בפרט במצוות הללו, תפילה, ברוכה, קרישמה. תורה באמת לא צריך לדבר, הוא לא הזכיר אותה. הוא לא הזכיר אותה, יש בזה דיון למה הוא לא הזכיר אותה, כי יש תורה מצווה להגות, אבון עם תורה. ואם הוא יצא בספוסו ולהיקיבן ליבוי, יצא ידי חובתו בדיעבד, אין צריך לחזור. לבד מפוסק קרישן של קריאת שמע, וברוך הוא ראשון של תפילה 18. בקריאת שמע, אז הדין הוא שהוא צריך לחזור
אם הוא לא כיוון, אז רק פסוק ראשון הוא צריך לחזור עוד הפעם. או ב-18, הברכה הראשונה היא מכוון, היא מעכבת אפילו בדיאט. אבל בשאר הדברים, אם אמרת את הדבר ולא כיוונת, יצאת ידי חובה? היום אנחנו לא חוזרים בשביל חיסון כוונה גם בברוך הראשינו, אבל שלא בטוח שהוא יכוון פעם שנייה. אבל קופוני מצד הדין ככה צריך להיות. וכדי יצא בראש פרק בייס לברוכס, עד כאן מצווס כוונה. מכאן ואיבך מצווס קריא. הגמרא אומרת בברוכס שמצווס כוונה זה בתחילת קריאת שמע, ושם הוא צריך לחזור אם הוא לא כיוון ליבו. אבל מכאן ואיבך, מספיק שהוא קורא קריאת שמע, לדיעבד, יצא ידי חובה, גם אם הוא לא כיוון. כך נפסק להלכה? כך נפסק להלכה. יש כאן שנה לברוכס, זה... ההלכה נפסקה שפסוק ראשון הוא יוצא ידי חובה, אם הוא אמר את זה בכוונה הוא יצא ידי חובה. לפי מה שדיברנו לעיל בפרקים הקודמים, אפשר קצת להבין את זה. מה דיברנו בפרק הקודם? שהנשום מעצמו אינו צריך עוד תיקון. נשמה לא צריכה תיקון. כי הנשמה שנמצאת למעלה לא היה לה חסר לדבר. מה זה שהנשמה ירדה כאן פה למטה לא ילו, מה זה? להתלבש בגוף הנפש הבאמיס כדי לתקן את הנפש החיוניס הבאמיס. כל העניין מה שהנשמה ירדה זה לתקן את הגוף. מצוות שבמחשבה שאדם חושב דבר, הוא ממשיך כוונה על הנפש הלקיס. כי הנפש הלקיס נמצאת במוח. אז שאדם מכוון משהו במוח, עיקר העניין מה שנגרם פה זיכוך זה בחלק הרוחני שלו. כדי שיהיה זיכוך לחלק הגשמי של האדם, כלומר נפש החיוניס, פה צריך עניין של מייסה בפויל. הנפש החיוניס הבאמיס מתבררת בעיקר על ידי דיבור ומייסה ולא על ידי עניין של מחשוב. מצוות ומחשבה הם בעיקר מי פועל שם? הנפש הלקיס. מדוע? כי נפש אלוקית היא קרה במוח, אז ברגע שאדם חושב ומכוון דבר, מי מתאמץ פה בעיקר? אתה מתאמץ בלבושים של הנפש הלקיס, שהיא בעצם רוחנית, והחלק של המחשוב הוא חלק נפשי ורוחני ביחס לדיבור ומייסה, ולכן כשאדם מכוון וחושב ומתאמץ במחשבה, אז עיקר הבירו נעשה בנפש שלי כיס, נהיה עליה ושלימוס בנפש שלי כיס. ומה המטרה של הירידת הנשמה למטה? בירו הנפש החיוניס, כלומר הנפש הבאמית, נפש הבוסור בדמי, בירו הגוף. ולכן צריך שיהיה דווקא עניין של דיבור ומייסה, כי הקימת שפתיו אב ומייסה. ברגע שאדם מוציא דיבור בפה, אז הוא מברר את נפש החיוניס הבאמיס, שזה בעצם עיקר הכוונה בבריאה סוילו. והנשום מעצמה אמרנו שמצד עצמה היא לא צריכה את זה. בלשום של התניה, והיינו משום שהנשום או אינו צריך עוד תיקון לעצמו במצווס. מצוות עושים בשביל הגוף. הרב רשע פעם הפשיל את השרבול, הוא הראה לרב רייץ, אמר לו, תראה כמה יקר הגוף של היהודי, שכמה מצוות וכמה רצון עצמי נתנו בשביל לברר ולזכח את הגוף. הנשומה לא צריכה מצוות. הנשומה היא חלק אליקה ממעל ממש. זה שבנשומה נוצר גם עלייה בעקבות בירור הגוף, זה עוד עניין שדיברנו על זה ונדבר על זה עוד. שנעשה עלייה בנשומה, אבל לא תיקון ולא בירור. בירור, תיקון לא שייך בנשומה על ידי מצווס. היא לא צריכה את זה. הרמח מצווס עשה ניתנו בשביל לברר ולתקן את הגוף. אז מה זה נעמד לכיסו? למה בכיסוף הזה מתי שהנפש יורדת בתוך הגוף והיא חוזרת בחזרה עוד פעם לגן עדן כדי שהיא תזכה לאור, אז נותנים לה גם מצוות שהיא תעשה והיא תוכל לקבל עכשיו את האור בגן עדן בתור נפש אלוקית. אבל היא עצמה לא צריכה תיקון, היא צריכה לבושים לגן עדן, זה לא תיקון. תיקון. יש תיקון, יש בירור ויש לבושים. תיקון ובירור, רק הנפש החיוניס צריכה, ורק הגוף צריך, ורק הדומם צומח חי שנמצא בעולם. הם צריכים תיקון. למה? כי הניצוצות שנפלו בשבירה מאוילו מטויו,
נמצאים בנפש החיונית, בדם של האדם, בגוף הגשמי, בחפצים הגשמיים. פה נמצאים ניצוצות של עולם התור, שהם נפלו בשבירה בשביל לתקן אותם ולעלות אותם בחזרה לשורשם, כדי שיגיעו למקום יותר נעלה. והנשמה ירדה למטה בשביל הנקודה הזאת, להעלות את הניצוצות של תויו שנפלו בחלקים הגשמיים של העולם הזה, ונמצאים אצל האדם בנפש החיוני שאוכלת ושותה, ומחזור הדם מתחדש באמצעות אכילה ושתייה, והגוף צריך לבושים. זה צריך תיקון, ובשביל זה ירדה הנשמה למטה. כשאדם מדבר דברי תורה בפה ובקול רם, בתפילה או בתורה, אז הוא מוציא ומעלה את הניצוצות. אתה אומר עוד עניין, שהנשום מסיים את העבודה שלה כאן בעולם הזה לתקן את הגוף, אז היא עכשיו, הנפש החיוניס, חוזרת בחזרה לגלים. תקשיב טוב, יש בזה טעות גדולה מאוד, טעות גדולה מאוד. כשמדברים מי נכנס לגן עדן, וכשמדברים מי שנכנס למקום ההפוך מגן עדן, מדברים על הנפש החיוניס, שהיא נמצאת בתוך האדם, ואותה צריכים לברר ולתקן כדי שהיא תהיה ראויה להיכנס לגן עדן. הנשומה לגיס שהיא חלק הלקה ממן ממש, היא מצד עצמה ראויה תמיד להיות בגן עדן, ועוד הרבה יותר גבוה מגן עדן. ישראל יש להם חלק, זה הכוונה? היא לא נתקן. רגע, סבלנו. זה מדעים סודיים מסווגים. אני אדבר על זה לאט לאט כדי שהאור לא יברח. הנשומה לגיס שנמצאת כאן, היא נמצאת יחד עם הנפש החיוניס. ומכיוון שהם יהיו חברים ומתאחדו, אז הבעיה שיש בנפש החיוניס, שהיא כאן לא עושה את התפקיד שלה, ויותר מזה שהיא מתלכלכת, מכיוון שהיא ביחד עם הנפש של הכיס ביחד כאיך עוד נמצאים, אז זה מפריע לנפש האלוקית להיכנס לגן עדן גם, לא מצד הנפש האלוקית, אלא מצד שהנפש החיוניס והנפש האלוקיס, מה שבאו לגוף, הם חברים שלא יכולים להיפרד, והם אחד תלוי בשני. אז כמו שנגיד דוגמה, היעלום תמיד נשאר יעלום, היעלום לא מתלכלך. אבל מצד שהדביקו ליעלום עוד נפש, שהנפש הזו גם צריכה להגיע לגן עדן, והיא נמצאת מסביב, עוטפת את הנפש הלכיס במשך 120 שנה שנמצאים כאן, אז לאחר סיום האבוידה והשלימוס של הנשומה בגוף, הנפש הלכיס גם לפעמים מתעכבת מלהיכנס למקום שהיא יכולה להיות שם בלי שום בעיה, כי לא נפגם בשום דבר, בעקבות שהנפש החיוניס לא מתוקנת. מצווס שעושים בו, לא מה זה, מבררים את נפש החיוניס שהיא תוכל להיכנס לגן עדן גם היא, ואז הנפש הלכיס בוודאי יכולה להיכנס לגן עדן. שחזל אומרים, כל ישראל יש להם חלק לילה מבוא, על מה מדברים? לא על הנשומה לכיס. נשומה לכיס לא עוזבת את גן עדן. כרגע יש חלקים מהנשמה של כל אחד מאיתנו בגן עדן. יש חלקים בגן עדן, נתחנו גן עדן, למדנו מזה. כל ישראל יש חלק מבוא, החידוש הוא שכל יהודי, מכיוון שהוא עשה מצוות בעולם הזה עם נפש החיוניס, אין לך עודו מישראל שלא קיים צדוקה ולא עזר להורים שלו ולא עשה טוב ליהודי שני, אין כזה עודו מישראל, מלא עם מיצס קרימן, ולכן הוא יכול להיכנס לגן עדן, וכל ישראל יש שם חלק מהבו. השאלה הגודל של החלק הזה, כדי שהוא יוכל להיכנס עם כל הנפש החיוני שלו, אז פה צריכים יותר ויותר מצוות כדי שהוא יוכל לקיים, או שצריכים איזה הכנות, כדי לנער אותו מכל מיני דברים, כדי שיוכל להיכנס עם כל הנפש הזה. אבל כל ישראל יש להם חלק לילה מאבו. בסוגריים. מרגלים אין להם חלק לילה מאבו, כתוב ברמה מפנו, ועוד הרבה מקובולים, שזה שמרגלים אין להם חלק לילה מאבו, מכיוון שהם למי לא מילה מאבו, אלא מאבו קטן עליהם. יש מזומן לך לילה מאבו, בין לילה מאבו, חלק לילה מאבו. אין להם חלק, כי נמצאים במקום, מתחיל העולים מעלו, אלא מאבו, נמצאים במקום יותר גבוה. אבל זה רק כדי לבלבל, אחר כך נדבר על זה פעם אחרת בהזדמנות. סגור סוגריים. חלק לילה מאבו זה חלק קטן, נמצאים בלילה מאבו, יש משהו הרבה יותר מזה. על כל פנים, אז הנשומת צריכה להגיע, הנשומת צריכה להגיע עם הנפש החיוניס להגיע.
אתה אומר, מה זה הנאמה דכיסופה? מכיוון שהנפש החיוניס רוצה להיכנס לגן עדן, והיא נפש רוחנית, אז הקדוש ברוך הוא נתן למצוות, שהמצוות האלו הם יהיו הלבושים, שבאמצעות זה היא תוכל להיכנס. זאת אומרת, המצוות יש בהם שני פרטים. יש במצוות את הפרט לברר ומזכך את הגוף, כדי שהנפש החיונית תוכל להגיע לגן עדן. היא צריכה לבושים להיכנס לגן עדן. אפשר להכניס אותה לגן עדן גם במתנה. כן קיימה מצוות, לא קיימה מצוות, תכניס אותה. תן דוגמה. אדם שלא עשה, לא פגע. לא פגע, אבל גם לא קיים מצוות. למה? כי היה תינוק שני. אז הוא לא תיקן את הגוף ונפש הבאה, הוא לא פגע. הוא לא עשה איזה פגם. עדיין, כדי להיכנס לגן עדן, צריך לבושים להיכנס. והלבושים נעשה בעקבות מעשה המצוות. לבושים בשביל מי? של הנפש החיוניס. החיוניס זה הבאמיס. נפש החיוניס הבאמיס. הבאמיס זה רק אחד המשתמש בה. חיוניס ובאמיס זה דרכי שימוש. זה לא מהות. זה דרכי שימוש. השתמשת בחיוניס באופן זך ועדין, אז זה נהיה אלוקיס. השתמשת באופן באמיס, זה שימוש לחלשים. זה אותה נפש של סכנית. לא, זה לא אותה. נפש הבאמיס ובאמה זה נפש אחרת. זה גם נפש של באמה, אבל זה דרגה הרבה יותר נמוכה. יש דמיון ביניהם, כי שניהם אוכלים ושותים, אבל זה לא אותו דרג. זה הנפש שאני אוהב איתה פה ביסלי, אם תיכנס לגלל המוזר. כן. בוודאי. כן. כי היא נפש רוחניס. היא נפש רוחניס. זאת שאתה יודעת עדיין את השניים ממש, ללכת. כן. כן. פושט. פושט. זה לא חלק מהגוף שנקבר? לא. לא, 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 זה עניין רוחני. עניין רוחני, אי אפשר לקבור עניין רוחני. תנסה לקבור דבר רוחני, בוא נראה שאתה מצליח. אי אפשר לקבור דבר רוחני. אתה יכול לקבור רק דבר גשם. דבר רוחני אי אפשר לקבור. הדבר רוחני נשאר, הוא רק התלכלך. צריך לסדר אותו. אתה מסדר אותו ואתה מנקה אותו, אבל לידי זה גם הוא יכול להיכנס. עכשיו, מכיוון שהנפש האלוקית נמצאת איתו ביחד, והיא נהפכה להיות חלק, אז היא צריכה עכשיו גם לבושים כדי שהיא תוכל לחזור בחזרה לגן עדן. כלומר, אותם חלקים בנשמה שלא שייכים לעניין של חטא ופגם, ואותם חלקים שלא יתאחדו עם נפש הבאמיס, שזה החי היחיד, הם לא צריכים להיכנס לגן עדן. הם נמצאים בגן עדן ולמעלה מזה כל הזמן. אותם חלקים בנפש האלוקי שהתחברו עם נפש הבאמיס, שזה גם החלק האלוקי המוגבל יותר, הוא צריך את הלבושים כדי לחזור להיות בחזרה לגן עדן. ועליו אומרים שלא יהיה באופן של נאמה דכיסופה. אז הנפש הבאמיס, אתה אומר, תשמע, צריך להכין אותה להיכנס לגן עדן. לא לפגום, לתת לה מצוות שיהיה לה כלים להיכנס לגן עדן. גם הנפש האלוקית שמתחברת איתה, שזה אותו חלק מוגבל של הנפש האלוקית, שיכול להתחבר עם הנפש החיוניס ולהיות בגוף אחד, נפש החיוניס ונפש הליקיס, שניהם מוגבלים ונמצאים יחד באותו כלי, גם הוא צריך לבושים כדי להיכנס לגן עדן. אותו נפש הליקיס שזה נשום חי היחיד, אותם דרגות בנפש הליקיס שנמצאים למעלה ולא שייך בהם חטא ופגם, הם מעולם לא היו בתוך הגוף באופן פנימי, מעולם לא נפגמו, מעולם אין להם בעיה להיכנס לגן עדן ולמעלה מגן עדן, וכשלכתחילה הם לא היו באסלאפשוס בגוף, ולכתחילה המעשה החטא לא גרם בהם עניין של פגם. אז אתה שואל למה הנשום ירדה למטה? הרי היא הייתה חלק אלוקה. הפרידו אותה כדי שהיא תוכל באמצעות השכל וההבנה לבחור בדרך הנכונה ולברר את הגוף ונפש הבאמיס, שזה ניסה והקדוש ברוך הוא יסדיר בתחתונים, שזה. אני אומר לך בצד, תדע שאחר כך היא תחזור לגן עדן. לא, זה הטייבה. הטייבה שתהיה כאן בלומה זה מחוברת לאלוקות. רק בזמן אחרי 120 שנה, עד שיחזרו בחזרה לדירו בתחתונים כאן לאוסיד לא רואי, אז בינתיים איפה נמצאת הנפש החיוניס בינתיים? איפה נמצאת בינתיים? הנפש החיוניס שעבדתי איתה. 120 שנה עבדתי איתה. עשיתי איתה מצווה ורצתי לדבר מצווה. איפה היא נמצאת בינתיים? היא נמצאת בגן עדן גם ונענית מזיו השכינה יחד עם הנפש האלוקית עד שהיא תחזור בחזרה לגוף כאן, לא יהיה לו מה זה, כי פה ניסה והקדש ברוך הוא לסדיר בתחתנים, ואז היא תחזור כאן ואז השכר יהיה שהיא תתחבר עם הלוקות כאן ולא מה זה הגשמי, לא רק עם הזיו דגן עדן, אלא גם עם עצמוס אין סוף. אבל כדי לברר את הגוף ונפש הבאמיס, איך מבררים את הגוף ונפש הבאמיס? צריכים תירו מיצוס במייסה בפועל.
המחשוב והכוון עוד מעט נראה. אני מעריך בנקודה הזאת, קודם מעט נראה מה הכוון עושה. איזה חלק חשוב יש לכוון. אבל קודם צריך לדעת מה היסוד, מה הבסיס. היסוד והבסיס זה בירור הגוף. אם הנשומה הייתה צריכה תיקון, הנשומה במחשובת, נשומה במויכים, אז היית צריך כל הזמן לחשוב, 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 לחשוב ולכבד. אבל מכיוון שהנשומה מצד עצמה לא צריכה תיקון, אז מכיוון שהיא לא צריכה תיקון, אני אקדים רק שנייה אחת את המאוחר. למה צריך כל כך הרבה כוונה? מכיוון שבעצם הבירור של הגוף שנעשה על ידי כוונה, הוא בירור יותר חזק. לא מצד עניין הכוונה, למצד הבירור נעשה יותר חזק. בעברית פשוטה. אתה אומר למישהו, אני אוהב אותך. אומר, ככה אתה אוהב אותי, זה ככה. כמה אני אוהב אותך, כמה אני שמח להיות איתך, רוצה לחבק אותך. בשניהם אמרת לו את אותו דבר. אבל פה בעצם הבירור של הגוף, שבאמת המייסה של הלחיצת יד, והמייסה שאתה עזרת לו בגמינוס חסד, נעשה עם חיות, עם המפייסוי, אז הוורט הוא שהגוף מתברר על ידי זה הרבה יותר. הכבוד הזה בירור הגוף. אז בירור הגוף בעצם נתתי לו 1,000 שקל הלוואה, נתתי לו. יש פה בירור הגוף, היד שלי הוציא הכסף, נתתי. בירור מינימלי. זה בירור מינימלי, זה בירור טוב וזה העיקר. כי אם אני אגיד, אני רוצה לתת לך ולא נותן לך, זה לא זה. נתתי לו. אבל שהבירור של הגוף יהיה באופן, כשהשם רוצה מושלם, אז כמה שהכוון והשמחה שלך, זה שאתה נותן לו, אז הגוף מתברר. אז נשאר המסכונה שהנשום יורדת למטה בשביל בירור הגוף. ובירור הגוף על ידי מייסה. אבל מתי המייסה הוא מייסה שלם? מתי המייסה הוא הליך תיקר מייסה? מתי המייסה הוא מהיר? מתי המייסה הוא הגיזונטר מייסה? מתי שכל הלב שלך נמצא בתוך המייסה, אז המייסה הוא יותר מהיר. אז המייסה הוא העיקר, הם מביאים לעשות. תתתי לך הלוואה, מה אתה רוצה? לא חייכתי לך שנתת לך את הלוואה. ולא חיבקתי אותך, ולא בירכתי אותך. ולא אמרתי לך שאתה יכול להחזיר לי עוד 5 שנים. נתתי לך מה אתה רוצה, נתתי לך 30 יום. עשית, ביררת, אני יודע שהיה לך כבד שלתת לי את האלה ועשית, עשית וגרמת בבירו הגוף. אבל אם זה היה באופן של כבון הסלב ונשמס, אז הבירו הוא יהיה הרבה יותר חזר. המפייסו ב-11. כן? כן? כן, זה המפייסו במייסו זה בכל תרי"ג מצווס. המפייסו זה דין, זה כל המציאות של... וכן במצווה יש הלב של איסו שער הרבה הגוף. אפשר להגיד את זה שאמרנו שאנשום לא צריכה דיכול מרק האנשפיוניסט. דבר שנקי לא צריכה בירו, בירו צריך דבר מנוחלט, שיגשם. ברור. מה היא כן צריכה? היא צריכה עלי. עלי יקן, למה? כי גם דבר שהוא מושלם, עלי יצריך. הדבר הוא מושלם. אין גבול. עלי הנשמה צריכה, כן. אבל תיקון, זה נקרא אילוי נשום. הצדיק, אתה אומר צדיק נמצא בגן עדן, ו10 שנים אחרי הסתלקו שלו, אתה לומד מטרוסה ואתה אומר לאילוי נשמוסה. מה הכוונה? דבר ראשון, אתה אומר, האילו הנשום השני, האילו הנשום השני קשור איתו. זה האילו הנשום השני. שאני קשור איתו, זה האילו הראשון. מה האילוי שלו? מכיוון שמצווה גשמיס הוא לא יכול לעשות. ואני אומר עכשיו, ברוכה הוא לומד תורתו בפה גשמי, אז הוא במקום שהוא נמצא עכשיו בגן עדן, ולמעלה מגן עדן, הוא מתעלה יותר, מכיוון שאלוקות זה אין סוף, אז עלי יש לו מקום יותר. אומרים קדיש לא רק כדי לפתור בן אדם מעניין בלתי רוצה. אומרים קדיש כדי להעלות אותו. ובאמיתס העניין, אמיתס עניין הקדיש זה רק להעלות אותו מדרגה לדרגה. זה גם מועיל בשביל עניין. כמו שתגיד ככה, המאכל הזה הוא מאכל לבריאים. גם מי שלא בריא שאוכל את זה, זה עוזר לו. זאת אומרת, בעצם אני עושה את הדברים האלו בשביל לרומם אותו לדרגה יותר גבוה מדרגה לפנים. אבל בינתיים מי שגם עשה בעיה, יכול על ידי זה גם להסתדר. יש גם עלי המצוות בעולם הזה? עדיין? כאילו לחיים. חלק לנשום עדיין? עדיין? אומרים, היה פעם אחד שכל מיני תעסק בעילות, זה נשום. עכשיו אמרנו פה, מתי תתחיל ללמוד עילות נשמתך? למה יורד את הנשמתיס? רק הנשום, רק שברר את הגוף נפש המים של דיור מתחתנים. זאת כבון עשה עצמוס. להיות בכבון עשה עצמוס זה בירור הגוף נפש הבאמיס. יורדת רק לעשות כבון עשה עצמוס. להיות ויש נסעב. נסעב. יש טייבה של הקדוש ברוך הוא לברר את הגוף הנפש הבאמיס. יש אותה בשביל לברר? כן. אותה בשביל לברר. היא לא יכולה לברר לבד. אין חבוש מתיר עצמו. אין חבוש מתיר עצמו. היא לא יכולה לברר את עצמו לבד. צריך מישהו שיעזור לו לברר. הנקודה הזאת היא שהמייס הוא איקר. אני רוצה לקרוא קטע משיחה של הרב השבוע בפינחס. יש פה הגיוולדי כשיחה. שהרב מדבר גם בנוגע לבנות ולחברו. המייס הוא איקר.
הרבה פעמים, זה מצווה לפרסם את הקטע הזה בשיחה, אולי אפילו צריך לחזור על זה פעם בשבוע, כמו המאמרים שלמדנו שבוע שעבר. יש פה איזה אור שצריך לחזור עליו לעשות ממנה שלטי חוצות. לפעמים כשאתה רואה מישהו עושה דבר טוב, אז יש אנשים שבטבע מפרגנים. נשמע. יש אדם שתמיד אומר שהוא עושה משהו טוב, אתה יודע, הוא מקבל על זה כסף, ומדברים עליו, מיד הוא מוצא איזה נקודות. רב מדברים פה על פינחס, הקנועס של פינחס. רב אומר, מה לומדים מקנועס לפינחה? קנועס של עם הסיסרון. קנאות בעם הסיסרון. זאת אומרת, מה לומדים? אני קורא את הלשון, זה... כאשר רואים אדם העושה משהו טוב, אף שיש הוכחות רבות לכך, שהוא עושה זאת לכאורה מפני מניעים אישיים. הוכחות רבות, לא אחד. אסור בכל זאת לשלול את מעשהו הטוב. כי, א', אף אם נניח שהוא עושה זאת מתוך מניעים אישיים, ההלכה קובעת לאילום יעשה קודם בתרו מצווס, אף על פי שלא לשמוע. שמתוך שלא לשמוע, בוא לשמוע. במיוחד, לפי המשמעות הפנימית של מתוך שלא לשמוע, בוא לשמוע, פירוש החסידי, שהאדם מגיע אחר כך לידי לשמו, מפני שעכשיו הוא עושה את זאת שלא לשמו רק בחיצוינית, אך בפנימיס ובתויך כוונוס הוא לשמו. ולכן מתויך שלא לשמו, מהתוך והפנימיס שלו בקיום המצווס, שלא לשמו, הוא יבוא לשמו. הפנימיס הנסתרת תבוא לידי גילוי. זה פשט של הרב. זה רק פשט של הרב, כזה פשט נפלא. מתוך שלא ילשמו, יש את השלא ילשמו, יש את המתוך שלא ילשמו. תן לו לעשות את השלא ילשמו, כי המתוך הוא 100%. ומכיוון שהוא יעשה את השלא ילשמו, המתוך יתגבר, ואז מתוך שבשלא ילשמו, יום ילשמו. אז אפילו להתברך שהוא עושה שלא ילשמו, בסדר. יש פה את המתוך, תן לו תמשיך. לא על הידיעה של הלשמו, רק המתוך מזה שנמצא בתוך. מזה שנמצא בתוך השלא ילשמו, הגיע ללשמו. מהמתוך הזה הוא יגיע. בייס, כיוון שהוא מצווה ללמוד ולקיים מצוות על פי שולחן ערוך, אסור לפסלו, כי הוא עלול עקב זאת להפסיק ללמוד תורה. צריך רק לעוררו שיתחיל ללמוד לשמו, שיגיע מהר ככל האפשר לידי לשמו. אתה תגיד לו, אתה עושה שלשו, תפסיק לעשות, כי תשמע, אתה לא רוצה שאני אעשה, אז הוא יפסיק לגמרי. תעורר אותו להגיע לשמו. גימל, ואויקר, לעולם אין לדעת את הנעשה בליבו של הזולת. כפי שרואים ברור בענייננו, שאפילו השבוטים שחשבו על פינחס, והיה להם הוכחות ברורות שהוא עשה את זה שלא יהיה לשמוע, קדוש ברוך אשר השם עיר על הלבוב, העיד עליו שעשה זאת רק מפני כינס השם. סעיף הבא והוא העיקר. עניין נוסף בכך, המשך לשיעורים האחרונים. מי שמבטל את הזולת העושה מעשה טוב, בטענה שעלה עושה זאת ממניעים אישיים, עלול לטעון שהוא מבטלו מצד הקדושה. כיוון שאני ענב בטבעי, ככה הוא חושב לעצמו, איני מסוגל לסבול גייב. לכן בראותי יהודי הלומד תורה בהתלהבות ומקיים מצוות בהידור, באופן היכול להראות יוארה, אינני יכול לסבול ולשתוק. אדם שהוא ענב, אני רואה מישהו עושה כל מיני התלהבות, לא יכול לסבול את זה. אני ענב, הוא סבל גייב, נדרש כמה חיצי נסיעת למה שהוא עושה. על כך נלמד את ההוראה מרשי המסבירת לאגם של השבטים על הקנועס של פינחס, שנבע מרצון להגן על כבוד מוישה. והקדוש ברוך הוא יחסו אחר אהרון ועיד שהוא כינס כינס השם, ולא הם. הדבר מלמדנו לקח לגבי ביטול הזולס הלומד בהתלהבות ומתנהג בהידור וכו'. כאילו יש כאן ביטוי של יוארה מתוך מחשבה שלעג זהו מפני הנובן. אתה טוען שאתה לועג לו כי אתה עונו. הגנה על כבודו של מוישה, שאוי אונוב מועיד מכל הודום, ככה הוא חושב. של אמיתו של דבר הלומד בהתלהבות והמתנהג בהידור וכו', הוא הצודק ולא המבטלו. זה שמתנהג. יתרה מזו, ייתכן שלהפך, המבטל עושה זאת דווקא מפני גייבה שלו. הוא אומר שהוא אונוב, אבל הוא מבטל אותו מפני גייבה. אין הוא מסוגל לראות ולסבול שהזולס נעלה ממנו. ולפיכך הוא מקנה בו. ואילו היה מתנהג כראוי, היה קינה זו מעוררת בו רצון ללמוד מחברו. קינה ספרים טר בחוכמה. אך כיוון שיחד עם מידה סגאי ושל המעורר, יש בו גם מידה של אצלוס, הרי הוא מבטל את לימוד התורה ומעשה הזויים של הזולת. איך הוא מצליח? הוא רואה מישהו לומד. מה הוא יעשה?
אני הנמל. לא יכול לסבול את הבלגאי ואת החיצן הזה, את הבלגאי וזה. והיות והוא מקנה בו כינס שלא ילגדושה, לא כינס ספרים, והוא עצלן להתאמת, אז הדרך היחידי לבטל אותו, הוא אומר, אני הנמל, לא יכול לסבול את החיצן שלו, את הגאי ושלו. אומר רבי, מקדושה לא ייתכן מסקנה הנוגדת לאמת. וכיוון שאין העובדה שהוא עצמו אינו לומד בהתלהבות. חזל אומרים, מה ללן בי מוביר וברצו לזיע. למרות שנדמה לו שהיינו עדיין בדרגה שנינו כך לשמור באמס, בניגוד לפסק התורה לא יהיו לו מייס קודם בתיאור מיץ שלא יהיו לשמור. ואין התנהגותו בביטול הזולס, להפך מוירוס תר הסמס ודונס כל אודם לכף זכות, הרי זו הוכחה ברורה שהגורם לכך אינו רגש של קדוש אלא להפך. המבחן פשוט. הוא בהתלהבות לומד ואתה לא בהתלהבות. אתה מתרץ למה אתה לומד בהתלהבות ולמה אתה לומד בחייס, כי הוא חיצן והוא בלגאי והוא גיא אבטן, אתה לא. אתה אומר שהוא לומד שלא לשמוע, אתה לא דן אותו לכף זכות. מה שרואים בפועל בינתיים, אתה לועג לשנים ולא דן אותו לכף זכות. אם זה היה ממניע של קדושה, אז איך אתה יכול לבטל עניין חיובי? עד כאן בפנים. והאורי הרב כבר ככה נכנס לדברים מדהימים, אומר ככה. והאורי יותר עשה בעל שם טוב, שהרע שרואה בחברו הוא כמו שמסתכל במראה. כמה אמר חזל כל הפויסל במומי פויסל. ונרמז במשנה, כל הנגעים אדם רואה חוץ מניגי עצמו. שימו לב, שימו לב. היינו, שזה גופה שנדמה לו, או שבאמת הוא כן, שרואה בזולתו שעסק התורה ומצוות שלו מצד ישוס וגייבת, אני אומר בטוח הוא עושה זה מצד ישוס, זהו לפי שאצלו הוא כן. זה שהוא כזה מייבין טויב על הגייבת של השני, כל אדם מייבין על מה שהוא. אתה מבין טוב בגייבה ואתה מבין טוב מה שקורה אצלו כי זה מעצמך אתה מבין את זה. אלא שהישות והגייבה שלו נתלבשה באיצטלה של ביטול. ואז הרי הוא עוד גרוע מזולתו. כי בזולתו הרי המייסה שהמייסה הוא העיקר הוא עניין שבקדושה. מה שאין כן אצלו, הרי העניין דביטול זו לא סוי הוא דבר לא טוב גם לפי דעתו. אלא שמצדיק את עצמו שזה בא לו מחמת הרגש של קדושה. והרי באם תוהו בסיבה בשבילה מבטל את הזולת, הרי אז ההרגש בכלל המייסה שלו הם רע. אומרת, הזולס עושה טעות, אבל הוא נבח, בטעות הזאת הוא לא יודע שזה טעות. אתה, באיצטלה של ביטול, אתה מנסה לבטל את השני. אז הביטול של השני לא טוב. אבל אצלך זה מגיע כביוכל מצד הרגש לקדושה. אתה משתמש גם בכוחות של קדושה לפסול את השני. ועוד עניין בזה, גם לפי דעתו שעסק התורה המצוות של זולתו בכדי להסיער, הרקופונים הזולס אינו מראה שהוא בוטל. בסדר, הוא אומר, אני בלגאי ועושה דברים טובים. מה שאין כן הישס והגאי ושבו עצמו שמתלבשת באיצטלה של ביטול, הרי זה צביעות. אתה רותם את הביטול כביוכל, רותם את החסידס, רותם את כל מה שלמדת, ומשתמש להיפך עם מה שכתוב. להשתמש באיצטל של ביטול לגייבה ולפסול את השני, זה אויום ונויום. אז מה רואים מכל זה? דבר שהוא קח את המייסה. המייסה. פלומי עושה דבר טוב. המייסה הוא איקר עושה דבר טוב. אתה אומר שצריך ללבן את זה, צריך לזכח את זה. לא יהיה כדבריך בסדר, אבל המייסה הוא עשה, עשה את המייסה. אתה לא יודע מה קורה בלבבו, אתה לא יודע מה קורה בפנים. אפילו אם כן, הרי מתרח של לשמור בא לשמור. אתה עם איצטלה של ביטול, בודק אותו. מאיפה אתה כל כך מבין על גייבה? כי אצלך יש לזה גם. אתה עוד עם קונצים באיצטלה של קדושה, אתה מוצא כל מיני קונצים איך לבטל אותו כביוכל מצד ביטול, כביוכל מצד ענבה. זה מאוד עדין. לפעמים יש איזה קנאות או ענבה כזאת, באמצע תמון המון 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 דברים בלתי רצויים. זה הכל באיצטלה כזאת. אם יש קנאות של רוגז ודימים של רוע, פשוט אתה אדם רע, אתה אדם כועס עצבני, יש לך רב, אתה זורק את זה לשני, אתה בלגן ואתה לא יכול לסבול לשני. אנשים מוציאים את המרץ לבטל את השני, פשוט לא מוציאים את המרץ על עניינים אחרים, אז מוציאים את המרץ על זה. באמת חסר לו. המבחן הוא דבר ראשון, מה אתה מבטל דבר טוב שהשני עושה? יש פה דבר טוב שהוא עושה. לא יהיה לשמוע, בסדר. אבל חזר הפוסקים, לא יהיה לו מתוך שלא ישמוע יבוא לשמוע. דבר ראשון. איפה ועבד אונס כל אדם לקף סחוס? איפה לא יהיה לו מין ועבד מתוך שלא ישמוע? יש פה משהו טוב שנעשה ופה עם משהו משוכנו. אתה אומר שזה לא בטהור לחלוטין. יש פה מניעים אישים. צריך לעשות או לא צריך לעשות? ובוא להישול. אדם אומר, אני בא לעשות דבר טוב עם מניעים אישיים של כובד וגייל.
מה אתה אומר לו לעשות או לא לעשות. אני לא יכול מה אתה עושה. ותעשה, תעשה, כי מתוך שלא לשמור ולשמור. אז מה אתה מבטל את זה? חוץ מזה שאתה לא יודע מה קורה בלבו ופנים, אם אתה לא יודע כמה גיא וכמה ביטול, ומתוך שלא לשמור, התורה מבטיחה שיום אין לשמור. כי צוף כל סוף בפנים יש לנו, הוא כן. הבאתי את זה בנוגע למה שהרב אומר פה, שהמייסר וויקר. המייסר וויקר גם בנוגע לסך, פעמים חשבונות. יש התוועדות, לא התוועדות, אני אבוא, איכל כניש דרבה, אני כן. דבר ראשון, מייסר בפה, יושבים ביחד, מתוועדים, זיץ. שם, אני לא בדיוק אוכס, כן אוכס, יש את המייסר בפה, תהיה. אחר כך תעבוד שהמייסר יהיה יותר טהור, ויותר טהור, ויותר טהור. אני זוכר פעם בהתוועדות, הרב אמר מישהו, ברשימות של הצדוק, אני לא רואה את השם שלו. כל התוועדות, הרב היה מבקש בסוף שיתנו צדוק. מה, לא רואה את... רושמים, רושמים ונותנים כל התוועדות, תתת מקביט לצדקה, חלקים את זה. זה אמר, לא רואים את השם שלו. זה אמר, איי, כנראה, הרעלת בעצנה לכס. כנראה הוא רוצה צניתת, לא אמר, רואה, ריחוס. ודוע, הפרתי כעצה, יש עצה, עצה ברורה, שייתן הרבה בגלוי, ועוד יותר מזה שייתן בעצנה לכס. ואז הוא יביח את שני הדברים. זה עצות של הרב. יש, הפרתי כעצה, הוא רוצה לה... תיתן עכשיו בגלוי שכולם ידעו שנתת. תראו, אדם כזה עשיר נתן סכומים, כולם ייתנו. אתה רוצה לדגמה צנן לחץ? תן כפול לעצנן לחץ שאף אחד לא ידע את זה. אולי אבל לגע בגי, אכפת לו זה ש... כן, שיהיה לשני הדברים, תרוויח משני הכיוונים. גם תיתן בגלוי ותזכה את הרבים שכולם ידעו שנתת, אז יהיה מודל לחיקוי, אחר כך תיתן בשקט כפול שאף אחד לא ידע. אז יהיה גם את המייל של עצנן לחץ. אבל בינתיים תמנע את עצמך. לפעמים יש את היצרור, האכסילי של יצרור, ביצע לדקדו שאיכלת נשדר בי. איכלת נשדר בי, שאני לא אוחז בזה, אני איכלת נשדר בי. אני לא יודע. יש אבי ואירה, אתה אוחז, אתה לא אוחז. יש מייסה בפועל לעשות. תעשה. אל סדר בי, תבוא לפברנגן, ייתנו לך על הראש, ילבנו אותך, יזקחו אותך, יסדרו אותך, כן? אינתיים תעשה מה שצריך לעשות. כי קרישנו צריך להגיד בפה. תגיד את כל הכבונס. רציתי לעזור ליהודי הזה. רב אמר בצדוקה. כל העבד עשר שם זה לא נפקימין אל העוני. העוני אומר קיבלתי. אומר נתתי עם לב שלם. העוני זה לא נפקימין, אומר תשמע, אני אכלתי מזה. שמעתי פעם רבשול ופלמן, אני סיפר שהסיפור מארטר רבר, שהיה יהודי שהיה מכניס אורחים גדול. והוא שמע שמדברים עליו שהוא מכניס אורח ונותן. היה יהודי חסידי, והוא הרגיש שמשהו מכניס אורחים, זה לא באמס, זה לא באמס. מסמכים אותו ואומרים לו מילים. קיצר, מה עושה חסיד שיש לו כזה בעיה? נסע על אלתר רבי לבקש תיקון. בא את אלתר רבי והוא בכה, שהוא התעלף או בכה. הוא אמר, אני עוזר לזה ואני עוזר לזה. והרבי ידע מה שהוא עושה. הוא ברכפיל, אז אם ניש מתענם, אם ניש מתענם, שיחלתי לזה, ניש מתענם, הוא בכה, או שהוא התעלף, אבל הוא בכה, והכל היה מתענם, זאת אומרת שהוא בכה. אז אלתר רבי אמר לו, אבל מה לעשות? השני שסבא, הוא סבא באמס. שני שאכל אצלך בית, רגע, הוא סבא באמת, כן. אתה באמת לא התכוון, אתה אמר לסתם, הוא סבא באמת. הוא סבא באמת, הוא סבא באמת, מה זה? הוא סבא באמת, אתה אומר, אתה לא התכוון, אתה לא התכוון, אתה מתענק, אבל הוא סבא באמת. גם באמת פורטן עכשיו. כן, הוא סבא באמת, הניפל היה באמס. אתה אומר, יגיע יוגיה, הרי בפעם אמר, מי שעושה שלשודס, על דברי תרא, אז הרי אמר, הוא נכנס לסיכון. שאם מישהו יבוא ויפרוך את זה, אז הוא לא יצא של השודס. אבל אם הוא אכל הרינג, יש תיק לרינג, יש תיק לחלה, אז זה אי אפשר לפרוך, מכן זה שתוק. אי אפשר את זה לפרוך, הוא קיים את השלם. קיים את זה, נגיד, אני אומר דברי תורה ואני אצא את זה. תשמע, אתה אמרת את הדברים לא נכונים, הוא קיים. אבל פה אכלת חתיכת טרינג וחלה. עשית את העניין, ומייסה ופועל זה נעשה, קיימת את המצווה. המייסה. עוד מעט נראה בכל החלק השני, שלושת רבי פרק, שני פרקים, למתחס למתס, כבונה, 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 כבונה. ולמה כבונה? אם עדיין שהכבונה היא כבונה, אז המי זה בוער. המי זה בוער. לא שהכבונה עומדת בצד ומסתכלת. אז הכבונה נכנסת לתוך המי זה, ואז המי זה נהיה הלבדי כמי זה, נהיה ליכתי כמי זה, המי זה בוער. שזה כבונה זה עצמוס, שהמי זה יהיה הלבדי כמי זה. זה באמת תשובה לשיות חסיד איזה שולחן אורך. שולחן אורך כתוב מה צריך לעשות. אבל הקדוש ברוך הוא יש תאי ושהשולחן אורך יחיה. שהשולחן אורך ירקוד, שהשולחן אורך יאיר. וזה כמה שיותר קשורים לחסידות, יותר קשורים לרבה, אז השולחן אורך נהיה יותר חי, שבזה ממלא עם כבון עשה עצמוס. אם יש שולחן אורך יבש, לא ממלא עם כבון עשה עצמוס. זה גם מתמלא. אבל צריך, כשבורך הוא רוצה גם את נשמה סלבורן. שלום.